חדשות ספורט יום רביעי 2 במרץ, רוני לוי סיים את דרכו כמאמן הפועל באר שבע. אתמול מכבי חיפה העפילה לחצי הגמר עם ניצחון במשחק הגומלין 1-0 על חדרה משער של דין דוד במחצית השנייה, ובמשחק הקודם ניצחה בחוץ מכבי חיפה 2-0 את חדרה. אז כאמור, אתמול מכבי חיפה ניצחה 1-0 את חדרה משער של דין דוד במחצית השנייה. כדורגל, היום הפועל באר שבע תארח את מכבי פתח תקווה. מכבי פתח תקווה בא למשחק הזה עם יתרון 1-0, וכל זה במשחק הגומלין ברבע גמר גביע המדינה בכדורגל, כאשר הפועל באר שבע תארח היום את מכבי פתח תקווה 20:00 שידור ספורט 5. מכבי פתח תקווה כאמור בא למשחק הזה עם יתרון 1-0, וזה במשחק הגומלין של רבע גמר גביע המדינה בכדורגל. כמו כן, היום הפועל חיפה מול בני יהודה. הפועל חיפה בא למשחק הזה עם ניצחון חוץ 1-0 על בני יהודה. מחר מכבי יפו מול מכבי תל אביב, רבע גמר גביע המדינה בכדורגל, כאמור משחק גומלין. מכבי תל אביב בא למשחק הזה עם יתרון 2-0. אתמול ביורוליג ניצחה ניצחון חשוב מאוד מכבי תל אביב את בסקוניה 94-93. דני אבדיה נפצע קלות ב-NBA בניצחון, נאחל לו החלמה מהירה בעזרת השם, בניצחון וושינגטון על דיטרויט 116-113. בניצחון וושינגטון על דיטרויט 116-113. נאחל לדני אבדיה החלמה מהירה בעזרת השם. הספורט יום נעים לכולם, בשורות טובות, המון בריאות.